עכשיו אנחנו רוצים לדבר איתך, הרב אליהו, שלום. מה שלומך, הרב? בוקר קשה. כן. אתה איתנו? מה צריך לומר? כן. כן, מה עוד אפשר? באמת מה יש לומר? באמת מנהיג של דור, לא פחות ולא יותר. כן, ממש אמרת את המילים הנכונות. מחנך של דור עשרות אלפי תלמידים. אתה יודע, אני גם לפעמים חושב, יש הרבה תלמידים של תלמידיו שלא יודעים שהם לומדים את תורתו. הרי יש לו עשרות תלמידים שאני מכיר שהם ראשי ישיבות. עשרות. מאות שהם מלמדים בכל מיני מקומות. והתלמידים לומדים תורה ולא יודעים שזה התורה שמגיעה מ... משה מסיני דרך הצינור הזה שנקרא הרב דרוקמן. שגם אתה מוצא אותם בצבא, וגם אתה מוצא אותם בפוליטיקה, ובכל מקום אתה מוצא את התלמידים שלו. ואגב, דיברנו עם הרב זכר צדיק לברכה המון פעמים כאן בתוכנית, וגם שהיו מחלוקות, וגם שהיה עיסוק פוליטי, תמיד, אתה יודע, הייתה את הדרך הייחודית שלו לבטא את הדברים, ואתה בטח פגשת את זה לא פעם ולא פעמיים במפגשים האישיים איתו. כן, אני רוצה לספר על הסיפור. פעם הייתי צריך להתייעץ איתו באיזה נושא חשוב. וקיבלתי את הפגישה. ואמרו לי שהרב עסוק, ואמרתי, זה נושא ציבורי מאוד חשוב, אז קבעו לי פגישה איתו בבית חולים. בית חולים, הלכתי להתפגש איתו. הוא מתייעץ איתו על נושא כלל ישראל חשוב. ואז הוא אומר לי, תשמע, צריכים לצרף את הרב אריאל, הרב יעקב אריאל, לדיון הזה. אז אמרתי לו, טוב, אני אתקשר לרב, שיבוא. אמר לי, לא, אנחנו נלך אליו. אמרתי לו, הרב, אתה בבית חולים. כבוד הרב, צריך ללכת אליו. יצא מבית החולים, הלכנו יחד לרב אריאל, ישבנו אצלו בבית. סיפור אמיתי, אני הייתי שם. זה לא יאומן, פשוט לא יאומן. זה לא יאומן, איזה מסירות נפש היה לו למען עם ישראל. אי אפשר להבין את זה בכלל. לדוגמה, הסיפור שאני הייתי נוכח. כזה כבוד היה לו את תלמידי חכמים. כזה כבוד. אני יכול לספר עוד אין סוף סיפורים. אני אספר איזה סיפור אחד שאולי אנשים לא יודעים, אבל אני ראיתי אותו. ראיתי אותו כל שבוע, כל שבוע. היה לו, הוא היה חברותה של אבא, על אבא שלום, הרב אליהו. שנים ארוכות. היה מגיע... לומדים, אני זוכר אפילו כל יום רביעי, בצהריים, יושבים, לומדים. אני לא זוכר שהיה לאבא חברותה כזה, כל כך הרבה שנים. הרב אבא כל כך אהב אותו, כל כך האמין בו, כל כך העריך אותו. אני זוכר, זוכר, אני הייתי זה שמגיש את הקוסטי, אני אפילו יודע את הטעם, כמה סוכר, כמה היה לה... לקוס קפה שלו. ותמיד הייתי נכנס וככה מקשיב מאחרי הקוסטי את הדיבורים שהם מדברים על הנהגת עם ישראל. אז אני יכול לספר עליו עכשיו שבוע. אני הלכתי ללמוד לעשות תורה בישיבה. אני זוכר שנים שהייתי מעביר שיעורים, את השיעורים שלו. את השיעורים שלו הייתי מעביר, ממש ככה, היה לי פנקס עם כל השיעורים שלו. אני זוכר את הפנקס האהוב הזה, עם כל השיעורים שלו. כן, מתי, כמה שנים הוא ואבא למדו בחברותה? אני חושב יותר מ-10 שנים. וכמה היית אז? הייתי נער,
למדתי אז בישיבה לצעירים. אני זוכר, זוכר את זה. כל בני הבית זכרו את זה. הוא היה בן בית, מה זאת אומרת? כן. היה מגיע, תחשבו, כל כך הרבה שנים, זה ממש בן בית. מה הטריד אותו בתקופה האחרונה? לפי דעתך? רק, זה לא הטריד אותו, היינו שם אצלו הרבה פעמים, אני זוכר כל מיני ראשי ישיבות, היינו באים אליו להתייעץ איתו. נושאים של עם ישראל, רק נושאים של עם ישראל, היינו באים אליו כל כך הרבה פעמים. על שולחנו, ישנו שם, ותמיד היינו באים שם, אני זוכר שהתחלנו שם, תוך ששבק ישבנו איתו לאחרונה, אצלו, בחדר שלו, או שמלאל היה שם, אני זוכר, מפכ"ל המשטרה, כל מיני, היינו שבים שם ראשי ישיבות אצלו בחדר, שם היינו מתכנסים, שם היו מתקבלים הכרעות לגבי כלל ישראל. בכל נושא ובכל תחום. ממש. אני רוצה להשמיע לך, שמה, אמרתי קודם, הרב דרוקמן היה מתראיין כאן לא מעט, והנה, לפי דעתי זה הרעיון האחרון או אחד לפני האחרון שזכינו לקיים איתו, זה בערך דקה וחצי, אתה כמובן נשאר איתנו לשמוע, נכון? כן. הנה, בואו נשמע את זה, זה היה בתקופת הממשלה הקודמת, צריך להגיד את ההקשר, הנה. הרב חיים דרוקמן, מראשי רבני הציונות הדתית, עכשיו איתנו על הקו. הרב, בוקר טוב לך. בוקר טוב. בוקר טוב באמת, הרב דרוקמן? עדיין בוקר טוב. כל בוקר הוא בוקר טוב. אוקיי. איך הרגשת אתמול, הרב, שראית את נפתלי בנט מודיע שהוא הולך להקים ממשלת שמאל עם לפיד ומראנה, ולהכניס לקבינט את מרב מיכאלי וניצן הורוביץ? דיברת איתו אתמול, ניסית לשכנע אותו, דיברת על ליבו? לא, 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 סליחה. אני רוצה להגיד דברים פשוטים. דברים פשוטים. אני בהחלט מבין שאין רצון ללכת לבחירות נוספות. אני מבין את זה. אבל היו בחירות. צריך לקיים את מה שהעם רצה בבחירות שהיו. היו בחירות. אי אפשר להתעלם ממה שהיה. העם רצה חד משמעי ימין. 72 חברים בכנסת ימין. 38 שמאל. איך אפשר לעוות את רצון העם? זה לא דמוקרטי, זה לא מוסרי. כלומר, בסדר, לא הולכים לבחירות חדשות. אז צריך לנהוג, כפי שהיו הבחירות הקודמות, כפי שהעם התבטא באופן חד משמעי בבחירות הקודמות. אפשר לזייף את רצון העם, להפוך את רצון העם. זה ודאי, אין מילים מפי להגיד, שזה מעוות, זה לא נכון. לא דמוקרטי, לא מוסרי. כן, זו הייתה שיחה ארוכה מאוד בזמנו. יש לי ממש צמרמורת שאני שומע את הקול שלו עכשיו, הרב אליהו. כן. תשים לב, גם בימים הכי קשים, הכל בוקר טוב, וצריך להגיד דברים פשוטים, וגם עם כל הכעס על מה שקרה, אז ראית את היכולת להעביר את המסר בנועם. כן, הוא תמיד היה... תמיד עין טובה. היינו בינינו הצעירים, יחסית כמובן, אומרים בינינו לבין עצמנו, מרחלים על הרב דרוקמן, אומרים את זה רב לוי יצחק מברדיצ'ב של הדור. תמיד הוא מסתכל בעין טובה, תמיד הוא מוצא נקודה זכות, תמיד הוא מוצא את האור בכל יהודי. אולי זה באמת מחנך, מחנך זה מי שמאמין באנשים, בדור, מי לא היה תלמיד שלו. כתוב, כאשר יישא האומן את היונק, האומן זה המחנך. אז הוא היה ממש מחנך, ובתוך מחנך הוא האמין בכולם. האמין בכולם, גרם לכולם להאמין בעצמם. כך הוא הקים דור שלם. כן. הלווייתו של הרב דרוקמן היום בשעה 12 בצהריים בבית העלמין למסורת יצחק שבדרום, וכבר חסימות כבישים התחילו ב7:30, אז כדאי לכם להתעדכן. הרב אליהו, תודה שדיברת איתנו. תודה לכם, שלום שלום.